יש מפקד משטרה חדש בעיר, והוא מתכוון לשלוט בכל דבר ובכל אחד. שימו לב, אזרחי ניו יורק! לא יהיה מקום שבו מישהו מכם יוכל להתחבר לעולם! אבל לשם כך, הוא יצטרך להתמודד עם החתול החכם ביותר וחבורתו. טופ-טון. סלחולי, סלחולי, אין זמן לחתימות, לא עכשיו. מוח. תראה, אני לא אגיד את זה עוד פעם. צ'ו-צ'ו. ממתק ב$3, אני שומע $4. פנסי פנסי. דיינה, דייזי. דידי. ספוק. ובני. כולם נמצאים כאן, טופ-טון? כולם חוץ מבני. אתה פה, בני. כי טופ-טול חף מפשע. אני גוזר עליך בזאת מאסר עולם בכלא! מעניין מה טופ-טול עושה. אתה יודע מי יודע בטוח? נו? טופ-טול. נבריח אותו! בקרוב מאוד תגלו... אקשן. קומדיה. רומנטיקה. קוראים לי טופ-טול. שוטרים. ממתק. גנבים. היי גאס, אנחנו הולכים לשנות את הבנק. מתנות, אוצרות, סוסים, כנר, גורילות ועוד הרבה יותר. הרפתקאות החדשות של חתול בצמרת. בקרוב. אלוה וואי, אלוה וואי, ענק ענק הומה הומה, צ'ה צ'ה צ'ה.